פשוט הקהל הקדוש נמצאים ערב זין באדר, פטירת משה רבנו עליו השלום. גמרא אומרת במסכת סוטה בדף י"ד, למה לא נודע מקום קבורתו של משה, שאם היו יודעים, גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שעתיד להיות גלות, חורבן בית המקדש, ואם היה נודע מקום קבורתו של משה, היו יוצאים ישראל שם, ומתפללים ומבקשים להמתיק הכל. מכאן ראיה גדולה על עניין של השתתחות, זו גמרא מפורשת. בפסוק וימות שם משה, פטירה של משה הייתה רק בבחינת שם, במקום אחד, רק בעולם הזה, אבל בעולם העליון אין שם פטירת משה, כי כל הפטירה של משה זה שם, במקום ההוא, בעולם הזה. על כן משה שפיר כאמר בכל דור ודור, בפרט ביום הילולה שלו. הבן ישחי אומר דבר גדול היום, להדליק שני נרות, אחד לכבוד משה רבנו ואחד לכבוד אסתר המלכה, ולהגיד שרבנו עליו השלום, שרבנו עליו השלום, עם ישראל בצער, ודי בזה. להבין העניין שדווקא להדליק לכבוד משה רבנו יחד עם אסתר המלכה, כל זה צריך להבין. בכלל, לאור הדברים שדיברנו בסייעתא דשמיא בשיעור הקודם, מעט בשאר הכוונות על, על עניין של פורים, אז בעצם מתבהר לנו שהבחינה של משה רבנו והבחינה של מרדכי היהודי, זה בחינות שיש בהן שייכות גדולה ודמיון גדול. הוא אומר את מסכת מגילה בדף י"ג, שהמן דווקא עצתו הייתה להתחיל את כל העניין לעם ישראל, את כל הפורענות לעם ישראל חס ושלום, דווקא ביום שחודש שנפטר בו משה. מבואר במדרשים שדווקא לאחר י"ג, שזה שבע ימים, י"ג וי"ד, שבע ימים אחרי פטירת משה. מדוע? מבואר ש... אחרי פטירה של אדם, לאחר שבע ימים מסתלקים, מיד אחרי פטירתו, עוד המקיפים שלו נמצאים בבית. ולאחר שבע ימים מסתלקים כל המקיפים. ובבוקר של היום השביעי, בסוף השבעה, כבר מסתלק המקיף השביעי. ידוע שאצל צדיקים קצת העניין הוא שונה, כי אצל צדיקים המקיפים לא מסתלקים לעולם מהבית. אבל בבחינה מסוימת מסתלקים המקיפים בכל השבעה. ואז הסיק בזה המן הרשע שחודש שנפטר בו משה, זין באדר, לאחר שבע ימים, זה זמן שמסתלק עוד בחינות של משה, וזה זמן להתחיל מזימה שלו על כלל ישראל. אבל הוא ידע שבחודש אדר נפטר משה וגם נולד משה. ידוע שקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים, ובזין באדר גם משה רבנו נולד. אבל כן נהגו איזה קהילות בשם רבי פנחס מקריץ, שתענית של זין באדר שדיבר עליה שולחן ערוך, הזכיר התענית הזו בסימן תפקופי, ותענית שיש נוהגים להתענות בה רק חצי יום. חצי יום מתענים על כך שנפטר משה רבנו, וחצי יום לא מתענים על השמחה של נולד משה. זה תענית של חיי שעות, תענית של חצי יום היא מפורסמת בעניין של זין באדר דווקא.
בליקוטי מוהר"ן, בתורה ע"ד, אומר שם רבי נחמן מברסלב, הצדיק וקדוש לברכה, אומר שפעם היו כל ההתחלות מפסח. ואחר כך, לא פירט המשך דבריו, אבל מבואר שאחר כך, לאחר פורים, כל ההתחלות הן מפורים. זה מאמר פליאה, מהפירוש כל ההתחלות היו מפסח, קודם ולאחר מכן כל ההתחלות הן מפורים. יש עוד מאמר פליאה של אותו צדיק שמובא בחיי מוהר"ן, בתורת צדיק. אומר שגילה שמה שבא לתקן בפורים, בא לתקן את העניין של קורח. ואחר שאמר העניין הזה, שבא לתקן בפורים את העניין של קורח, שפורים מתקן קורח, היה בצער גדול שגילה העניין הזה. וכל הלילה לא הלך לישון. היה קשה לו לישון, כי זה סוד גדול, שהיה לו הצטער מאוד שגילה העניין הזה. אבל אחר כך התנחם שהוא לא גילה כל הדבר. ודיברנו היום לנסות להבין העניינים האלו, מה שאמר אותו צדיק, מה כוונת הדברים עד איפה שאפשר, יחד עם להבין עניין של זין באדר ועוד כמה עניינים של פורים. אם יוצא השם נבוא לבאר מעט מעט. חבר. למה אצל ההילולה של משה יש התענות, בעוד שאצל רבי שמעון בר יוחאי יש שמחה, ושני, למה הוא הצטער? אני רוצה שנענה על זה בנדר בהמשך הדברים, וניכנס מעט לעובי הקורה. נזכיר שעניין של הדלקת נרות לכבוד רב משה רבנו, הוא היה ממנה, זה ערב זין באדר, הערב הזה. הכוונה הערב הזה דווקא. בתורה הקדושה בפרשת בשלח, כשחנו ישראל ברפידים ובא להילחם בהם עמלק, רואים שדרך הניצחון של משה רבנו קודם, דרך הניצחון של משה רבנו, של כלל ישראל, על העמלקים, והיה קשה ירים משה ידו וגבר ישראל, רש"י כבר מבאר וכידיו של משה עושות מלחמה, אלה וכו'. הניצחון על העמלקים היה שמשה רבנו מרים מידיים, קשה ירים משה ידו וגבר ישראל. וצריך להבין למה הרמת ידי משה כל כך מסייע להצלת ישראל מהעמלקים. ומהו בכלל קליפת עמלק? נתחיל לבאר עם ירצה השם מעט מעט. הארי הקדוש בעץ חיים, בשער זון בהתחלה, הסביר הארי הקדוש בדבר שמשם מתבאר עניין של נטילת ידיים, ומובא יותר בהרחבה בנהר שלום. מה העניין של נטילת ידיים? הידיים של אדם וכן הרגליים, הידיים הם כנגד חסד וגבורה. יד ימין חסד ושמאל גבורה. והרגליים כנגד נצח ועוד כידוע. ומסיום הידיים, במקום שיש יניקה, יש יניקה לחיצוניים, בסיום האצבעות. סיום הקומה של בחינת חסד, באים לנוק החיצוניים. בסיום הבחינה של גבורה, באים לנוק החיצוניים. אין מה לעשות כנגד זה, כי כך המציאות צריכים לנוק מסיום דרגת הקדושה. כשיש להם חיות, משם הם יונקים. וכן יש הציפורניים. דבר בריא הקדוש, עניין של הציפורניים זה מלבוש, חלק של הציפורניים שהוא מחובר לבשר בקצות הידיים. חלק הזה של הציפורניים זה חלק שהוא לבוש, זך, הוא נקרא חלק המועיל בלשון הארי הקדוש, חלק המועיל, שהוא לבוש זך שבא לעצור ולהמעיט את יניקת החיצונים. זה כידוע כפי שאדם הראשון קודם החטא היה לו קוטנות אור, שזה בחינת כאין ציפורניים שהגנו עליו מיניקת החיצונים. אז מחמת שזה מקום של סיום דרגת החסד וסיום דרגת גבורה, לכן באים לינוק. ואין ברירה, זה הדרך, זה המהלך שמשם יונקים.
כל פנים, יש להם דבר שהוא מלבוש וכיסוי, שלא ינקו יותר מדי, וזה בחינת הציפורניים. אבל כל זה בחינת הציפורניים שמחובר לבשר, זה בחינת הציפורניים של חלק המועיל, שזה מלבוש זך ונקי. אבל כשלא מוכרח גם שינקו משם החיצונים, אבל כשכבר יונקים החיצונים מקצות הידיים, אם יש ציפורניים שמעבר למקום הבשר, החלק הזה זה כבר לא חלק המועיל, והוא חלק בפני עצמו, והחלק הזה הופך להיות הגולם קם על יוצרו. כלומר, בחינת הציפורניים זה בחינת הגולם שהוא לטובה, שבא למנוע יניקת החיצוני. אבל כשהציפורניים יוצאים משיעור שלהם, אז כבר זה הופך להיות אישות נפרדת, דבר בפני עצמו. כי כל דבר של קודש, אם יש לו מלבוש ואם יש לו קליפה לצורך הקודש, אז זה קליפה טובה. אבל אם הקליפה היא אהבה מדי ומקבלת בחינה בפני עצמה, אז היא דבר בפני עצמו, דבר שצריך להתבטל ודבר שהוא לא טוב. וכל דבר שבא לשרת את הקודש, הרי הוא זך וטוב. כל דבר שהוא בטל לקדושה, אז יש לו תשמיש. והדבר שהוא לא בטל, הופך להיות מהות בפני עצמה, שאין לה שום ביטול ושום סיוע לקדושה, אז הרי היא עבודה זרה. וממילא החלק הזה של ציפורניים שיוצאים את הבשר, החלק הזה הוא דבר שצריך ביטול וצריך צריך לחתוך. הבחינה הזו של לבוש בקליפה לטובה, אנחנו רואים את זה ממש במשל הציפורניים. זה דבר שהוא נדרש ודבר מועיל וחשוב כדי למנוע יניקה גדולה. אבל כשהקליפה הזו באה וקיבלה מהות בפני עצמה, רואים שהיא קלקול גדול. קלקול הזה גורם שהיא למגביר עוד יותר יניקת החיצוני. ועל כן מבואר שקודם בעניין של נטילת ידיים, מבואר בנער שלום, שנוטלים מידיים שלוש פעמים, שהמים הם מבחינת חסדים. שלוש פעמים כנגד השלוש מוחים. ומה העניין של כנגד שלוש מוחים? בבחינות הגבוהות של המוחים, של חוכמה בינה דעת, שם אין מקום לחיצונים. שם לא היה בכלל השבירה ואין מקום לחיצונים. שם זה גבוה ואין שם יניקה. ועל כן, כשנוטה לידיים שלוש פעמים, כנגד המוחים, עם ימי החסד, מבטל היניקה שיש מקצות הידיים. זה גם הסוד של בחינה של הרמת הידיים בנטילה. וינסם וינטלם, וינטלם וינסם. שמרימים הידיים בנטילה לכנגד הראש. למה כנגד הראש? הראש הוא כנגד הגימל ראשונות, שגימל ראשונות שם אין מקום של יניקה, אין שום מקום של יניקה, כי שם לא הייתה שבירה, שם לא שייך כל העניינים האלו ששייכים בידיים. אז אם כן, זה עניין של הרמת הידיים בשביל לבטל ולהפסיק את היניקה שישנם בקצות הידיים, על ידי שמרים הידיים למקום הראש, לבחינת שלוש ראשונות. כפי שדיברנו, זה גם העניין שמובא בנער שלום של נטילה שלוש פעמים, כנגד השלוש ראשונות, ששם אין עניין של שבירה ואין עניין של יניקה. היה בעם ישראל בחינה של קורח. שמה, מה היה קורח? מה היה דעתו של קורח? דעתו של קורח, הידוע שהקדוש ברוך הוא, כל מהלך הבריאה זה בחינה של אור, עצמות האור וצמצום, שזה בעצם חסדים וגבורות, בעצמות ולבוש, אור וכלי. והכלי הראשון, הדבר הראשון שהוא כביכול חוץ מעצמותו התברך, זה בחינה של תחילת עולם הבריאה, מה שנאמר בפסוק בו, החלוקים מרחפת על פני המים, וכיסא הכבוד. שכיסא הכבוד זה כביכול הנאצל הראשון שהוא לא מעצמותו התברך, אלא כיסא זה מלשון בטל. הכיסא צריך לשבת, כיסא זה א' וכס. הכס עליו צריך לשבת בחינת א', כלומר, אור ועצמות. כך רואים גם כן בציצית, יש בציצית פתיל תחלת,
שהלבן זה הרוב, והתכלת זה בחינת הגבוהות, מקיף, ובחינת נקבה תסבב גבר, מקביל, חסדים וגבוהות, אור וכלי. ובכוח, ואמר שתלית שכולה תכלת פתורה מן הציצית. כוח היה לו מעלה חדש. למה צריך שכל עניין הלבוש והכלי הוא רק לשמש ולהיות בטל לעצמות של האור? יכול להיות הכלי והתכלת דבר בפני עצמו. כלומר, אפשר אולי דרך התכלת, דרך המלבוש, דרך הכלי, אפשר אולי להגיע לתעצומות גדולים עם הלבוש, עד להיות בטלים בלבוש לאור אינסוף, לא להיות בטלים קודם ללבן ודרך זה לאור אינסוף, אלא ישר דרך הגבורות להתבטל לאור אינסוף. זה היה המהלך של כוח. וזה היה טעות גדולה. שחשב שהתכלת יכול להיות דבר בפני עצמו, שהלבוש, אני מציע שככל שנדבר יותר בעניינים אלו, נבין יותר ויותר את הכוונה של כוח. הכוונה של כוח היא טעות, אבל יש כוונה שהיא מעבר לכוח, שהיא כוונה להבדיל מכוח של המלאק. שכוונה של המלאק זה יודע את ריבונו ומתכוון ללמוד בו, יודע את אדונו ומתכוון ללמוד בו. שהפירוש הוא כך, לאחר שיש עניין של הלבוש, של הכלי, כי הלבוש חייב את הלבוש כדי שנוכל לקבל את האור עצמות, או עצמות בלי לבוש לא נוכל לקבל אותו, לא נוכל לקבל דרגות. אבל הרחיק המלאק ואמר, מציאות שמשום מה יש לבוש, ואפשר שהלבוש, שהציפורניים כביכול, עוברים את הבשר ומהות בפני עצמה, אז להשתמש במהות בפני עצמה הזו, זה שורש עבודה זרה. וזה המלאק. אז אם כן, עניין של לתת דגש ללבוש ולכלי בפני עצמו, זה עשה כוח. אבל כוונתו הייתה טובה, שגם הלבוש וגם הכלי וגם הגבורות וגם התכלת יכול להיות, אפשר להגיע איתו לעבודה בפני עצמה גדולה, לעבודת הבורא גדולה בפני עצמה. גם זה מהלך. לעומת זאת המלאק, הוא כביכול נתפס באותו לבוש, אבל הלך עם זה רחוק ובצורה קיצונית ביותר. לא משנה הלבוש, אם אפשר לעבוד איתו או לא לעבוד איתו. יש לבוש בעולם, יש כיסוי בעולם, אפשר לקבל ממנו מהות נפרדת. יודע את אדונו, מה שורש הלבוש, הוא לא אכפת לו בכלל. הוא חי את התגבורת של הלבוש, ויש לו מהות בפני עצמה. זה ההבדל בין כוח, שכוונתו טובה לעמלק, שכוונתו רעה מאוד. אבל עמלק וכוח, אם נחפש מאיפה פונים, פונים מאותם שורשים. הטעות של קורח זה שיש כתר ויש חוכמה ובינה. בינה זה תחילת עניין הלבושים. ושמענו שבראש עולם הבריאה נמצא כיסא הכבוד. רק מה המלאק אומר? המלאק רוצה להפריד את הכיסא ורוצה לעשות רק כס. שהכיסא, ראשית עולם הבריאה, לא יהיה שזור בו עניין כל הזמן של ביטול לעצמות, אלא יד על כס קה. הכס יהיה דבר בפני עצמו, בלי כיסא. ולכן מלחמה להשם בעמלק שרוצה לשבש כל העניינים. לעומת זאת כוח שהוא משורש לוי והוא מנושא אהרון, שהיה אדם גדול. אז כוונתו לא להפריד את הכיסא לחלוטין, אלא שהכיסא גם הוא עבודה בפני עצמה. לעומת זאת כוח, המחילה, לעומת זאת המלאק, אם יש כיסא ממשיכים עם זה הלאה, מתעלמים בכלל על מה בא הכיסא. יש אפשרות לכפור ולמרוד מורדים. למה יש אפשרות למרוד? כי יש כיסא. אבל כשמגיע פורים, כוח מקבל הבנה חדשה. מדוע שכוח יש לו תיקון לעתיד לבוא. וכשמגיע פורים ומתגלה האור של מרדכי, הארת יסוד אבא, מה מתגלה בעצם? מתגלה בעצם שהבחינה של אבא
זה בחינה שהיא ארוכה יותר. יוצאת מבחינת רחל ומתגלה בעולם בגילוי. כשמתגלה כזה הרע, מה מתגלה? שהבחינה של חוכמה היא הגדולה. לך השם הגדולה, ואז כוח מיד מתבטל, כי מתגלה האמת של הערת יסוד אבא. וממילא פורים הוא תיקון של כוח. זה מה שהתכוון אותו, בשם אותו חיי מוהר"ן. מה שהביאו, שאמר מנחם מברסלב, שפורים בא לתקן עניין של כוח. אחר כך אם יצא שם לדבר, למה הוא דאג אחרי שאמר זה. אז אם כן, אנחנו רואים יסוד גדול, שהבחינות של קורח והבחינות של עמלק יונקים מאותו שורש, להבדיל בין קודש לחול, ביחס לעמלק. כשמתגלה יערת פורים, אז כוח מקבל הוכחה ברורה איך הוא מוכרח להיות רק בבחינת תחלת מרדכי. שתחלת זה הבחינה של כוח, כפי שאמרנו, תלית שכולה תחלת וכולי. מתגלה העניין איך התחלת היא צריכה להיות בגד ולבוש של מרדכי. מרדכי יצא מלפני המלך, הראת יסוד הייתה גדולה כל כך, מתגלה העניין של חוכמה שהיא, ששם הגדולה. ומלא התחלת צריך להיות רק לבוש ובטל ללבן. וממילא זה גוף העניין של מחיית עמלק. עניין של מחיית עמלק זה גוף היוצא מהבחינות האלו של ביטול התחלת ללבן. על פי דברים אלו נבוא להבין סייעתא דשמיא מדוע פעם כל ההתחלות היו מפסח, מה שאמר בתורה עם ד', ועכשיו כל ההתחלות לא פירט, והפירוש שכל ההתחלות מפורים. לא, מפורים שמעת על ציפורניים. כל ציפורניים בגוף או רק בידיים דווקא? גם ידיים וגם רגליים. הרגליים זה נקרא של נצח ועוד, ומהידיים חסד וגבורה. אבל יכול נסביר מה יצא שם. הדברים הובנו עד כאן, מבינים הדברים. מילה נבוא להבין, נמשיך ונחזור לפרט את כל הדברים. מה יצא שם. אז אם כן, אתם מבינים? אם כן, נבוא להבין על פי הדברים האלו, עניין של כל התחלות וכו'. מה שדיבר בתורה עם דלת. שהביאו בדברים אלו, דיברנו כאן בהרחבה בפרשת יתרו על איזה עניינים. מצא שם נאמר בתוספת ובביאור כדי להבין המשך הדברים. בנו בשם השלה הקדוש בתולדות אדם חוכמת תליטה בשלה הקדוש מביא עניין שהעניין הזה הוא יסודי ביותר רבי אליעזר בן הורקנוס. נגיד את זה בכלליות, ואחרי זה נגיד בפירוט את דברי השלה הקדוש. מה שמתבר שם מדברי השלה הקדוש, שכל מצווה ומצווה בתורה, כל שורש ושורש בתורה הקדושה,
יש לו שורש בצינור גדול מעולמות העליונים. ויש צדיק וחכם שמשיג את השורש המצווה בדרגה גבוהה מאוד, ויש שמשיג אותה בדרגה נמוכה, עד שיש מי שמשיג אותה בדרגה נמוכה ביותר. וכשמשיג אדם השורש בדרגה גבוהה שלו, הוא יכול להשיג בזה איזה פירוש, האם הדבר אסור או מותר. וכשמשיג בשורש נמוך יותר, משיג את השורש של המצווה במקום נמוך יותר, הוא יכול להשיג בזה מסקנה אחרת. ומובא במדרשים עניין של המעשה, שמשה רבנו כשעלה למרום ראה ושמע את הקדוש ברוך הוא שאומר הלכה בשם רבי אליעזר בן הורקנוס. אומר פרה בת שנתיים, עגלה בת שנה, רבי אליעזר אומר עגלה בת שנתיים, שזה מדבר על פרה אדומה, שכשכתוב פרה זה בת שנתיים ועגלה בת שנה. שרבנו שמע שהקדוש ברוך הוא מביא תורה בשם אדם, אדם בשם אליעזר, שרבנו לא הבין העניין הזה. שרבנו אומר לקדוש ברוך הוא, כל העולם שלך, כל העולם ברשותך, ואתה אומר הלכה בשם בשר ודם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, עתיד לעמוד צדיק אחד, צדיק אחד, ושמו אליעזר, ועתיד לומר וכולי, התורה הזו. שהוא פתח לפניי בפרשת פרה תחילה, כך אמר לו הקדוש ברוך הוא. שאליעזר בני פתח בפרשת פרה תחילה. והפירוש הוא שכמו כל מצווה, גם כן פרה אדומה, יש לה את תחילת השורש והמשך השורש עד סוף הדרגות של אותה מצווה. ואליעזר בן הורקנוס זכה לפקוע את השורש העליון של פרה אדומה של כל המצווה הזו. ושם הוא השיג מה שהשיג בכמה הלכות בפרה אדומה. הפירוש שאליעזר בני פתח בפרשת פרה תחילה, מסביר השל"ה הקדוש מה זה פתח בפרשת פרה תחילה, שהוא הגיע לשורש העליון הגבוה ביותר, ששם נפתח השורש הזה של פרה, ומשם הצינור הולך ומתארך עד דרגות שכל אחד ואחד יכול להשיג. אז אליעזר הוא זכה לפתוח את תחילת השורש, זכה לפקוע את תחילת הצינור של עניין של פרה אדומה. והקדמנו גם כן בשעתו את דברי הגמרא במציע בדף נ"ט, בפרק הזהב, עניין של המחלוקת שהיה על תנורו של הכנעי, רבי יהושע ורבי אליעזר בן הורקנוס. שרבי אליעזר בן הורקנוס אמר שתנורו של הכנעי מותר, ורבי יהושע אמר אסור. רבי אליעזר בן הורקנוס רצה להוכיח שהצדק עמו, שהוא טהור תנורו של הכנעי, אחרי שפרקו התנור, חיברו אותו עם אדמה, עם חול, התנור כשר, אפילו שהוא של חרס. רבי אליעזר בן הורקנוס אמר, חרוב יוכיח, אמת המים תוכיח, בת קול תוכיח, והכל הוכיחו, כי עוד בית המדרש יוכיחו. עד שבת קול הוכיחה, ויצא בת קול ואומרת שהלכה כרבי אליעזר בן הורקנוס, שהתנור מותר. ואמר רבי יהושע, תורה לא בשמיים היא, ולא מקבלים בת קול, לא משליחים בבת קול. ואמרנו כל עניינים אלו על רבי אליעזר בן הורקנוס, צריך להבין איך גם כן אין הלכה כמותו במה שהקדוש ברוך הוא שמע, מה שמשה רבנו שמע מהקדוש ברוך הוא, שפרה בת שנתיים ועגלה בת שנה, שהקדוש ברוך הוא מביא התורה הזה בשם רבי אליעזר, להלכה אין הלכה כמותו. אלא כמו חכמים שפרה בת שלוש. וגם בעניין הזה של תנועו של הכנאי אין הלכה כרבי אליעזר בן הורקנוס. זה פלא פלאים. איך אפשר שבת קול אומרת הלכה כרבי אליעזר ואין הלכה אצל חכמים כמותו? השאלה הקדוש ביאר במה שדיברנו, שרבי אליעזר בן הורקנוס השיג העניין משורש גבוה. בשורש גבוה משיגים שמותר, משיגים שבת שנתיים. אבל ההלכה בסוף נקבעת לפי מה שפוסקים רוב החכמים. כי מדוע ההלכה כרוב? כי מה שהרוב מקבלים, מהשפע שמגיע למלכות, מה שהרוב מקבלים בצינור של השפע שבסוף צריך להגיע למלכות, סימן שזה פסק הקלה, שזה מה שצריך להיפסק לקלה שהיא מלכות, וזה
לשון פסק הלכה. פסק הלכה זה מה פסק? מה פסק מלשון סיפוק, מלשון קצבה. מה קצבת האור שצריכה להגיע מהמצווה הזו למלכות, לפי מה שהרוב פוסקים, לפי הגובה של כולם באותו מצווה, משמע שזה הפסק של אור שמגיע למלכות. ודיברנו, כשדיברנו בפרשת יתרו, דיברנו לסיים העניין הזה, שזה מה שמשה רבנו, בחינת אור העצמות. משה רבנו היה יודע, כי משה רבנו הוא בחינת בעלה דמטרוניתא, משה רבנו היה יודע מה שורש המצווה למעלה, למעלה מה הדין, בתחילת בקיאת האור של, אותו, של המצווה, ולעומת זאת, מאיזה חלק בצינור, של השפע של אותו מצווה, מה הוא צריך להגיע לבחינת מה הוא הפסק של המלכות, מה הוא פסק ההלכה. ויתרו הודיע שלא שייך להסתמך על אותן בחינות, כי אחרי משה רבנו איך יהיה, מה יקבע את הפסק המלכות, מה יהיה הלבוש. ויתרו חידש את השרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, שזה כנגד ארבע עולמות, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה, ש... בבחינת רבים הם יקבעו את הפסק של המלכות, שזה בחינה של לבוש לאור אינסוף, בחינה של לבוש לאור עצמות של משה, הערת יסוד אבא. שרבנו היה חייב בזה את ההצעה של, של יתרו, כמו שרבנו בבחינת עצמות, הרד יסוד אבא. כמו שרבנו מוכרח בזה את הלבושים של יתרו, שכידוע יתרו הוא, הוא גלגול של קין, כמו שרבנו הוא גלגול של אבל. ועל כן היה מוכרח הדברים שיהיו באופן כזה דווקא. יתרו הוא היה תיקון של קין, לעומת זאת קורח הוא התגבר בלבוש כדבר בפני עצמו, וזה קורח שונה מיתרו. ולפני קורח היה את אותו מצרי שהיה צריך משה רבנו להורגו. כי הבחינה של הלבוש וההסתרה שלו הייתה גדולה ביותר. מבואר בבן איש חי, שאסתר שלחה את התח, שידוע שהתח אומרת הגמרא זה היה דניאל, ואסתר שלחה את התח שהוא אחד מהסריסים שמינה חשברוש בשביל אסתר, שלחה אותו למרדכי, ושואל את מרדכי, מה זה ועל מה זה? אומר הבן איש חי, מה זה ועל מה זה? אומר הבן איש חי, מהלך קדוש. אומר שאסתר רצתה לשלוח, אסתר רצתה לשלוח, להגיד למרדכי, אם אתה רואה שיש כאלו אנשים שהם בבחינת התח, שהם בבחינת אותו מצרי, מה שנעשה בו על ידי השם התח, זה השם שהקם משה את המצרי, ושאנשים שנוהגים כמו אותו מצרי, תדע לך מרדכי, תעשה מה שעשה משה, כך אומר בן איש חי. שהפירוש הוא, אם יש המלכים שהם תגבורת של הלבוש, כבר יודעים מה לעשות איתה. והרמז שלחה לו על מה זה, שמשה רבנו מכונה, זה האיש משה, לא ידענו מה היה לו. אז זה מה? זה מה שתצווה את מרדכי, על מה זה? אומר בן איש חי בא לרמוז על משה עם השליח התח
שבא לרמוז, יש את השם הזה שמשה רבנו היכה איתו את המצרי, תלמד מרדכי מה לעשות עם כאלו שהם מאותו סוג של המצרי. מי הם סוג של המצרי? זה המלאכים. בתגבורת של בחינת קין, בבחינת כוח, זה בחינת הציפורין שמעבר לבשר, הם המלאכים. רמזה לו מה לעשות. על פי הדברים האלו נבין מה שאמר אותו צדיק. בתחילה כל התחלות היו בפסח. למה? כי ביציאך את העם ממצרים תעבדון את אלוקים על הארץ. זה פסח כולל בו שבועות. זה ידוע שהערה של פסח זה הערה של גדלות שני שכוללת, אחרי פסח צריך להשיג לאט לאט את הדרגה של פסח עד שבועות. אז שורש כל הדרגות של התורה הקדושה בהתחלה זה פסח. אבל לאחר פורים מחמת הערת יסוד אבא, שזה הערת התורה הקדושה. התורה הקדושה היא בחינת הערת יסוד אבא. ומהירה לתוך המלכות, אז התורה הקדושה נקבע ההלכות ונקבע מה שנאמר בגמרא בשבת, דף פחד, הדור קיבלו בימי אחשוורוש ברצון. העניין של הערת יסוד אבא מהירה במלכות בדיוק את אותה בחינה של פסק המלכות מצד אחד, ומצד שני גם את ההערה השלישית, מה שיוצא לבחוץ, שזה נקרא, מה שנקרא הערת מרדכי. אז ממילא כל עניין של פסק המלכות מתחדש מפורים והלאה, מפורים, אז כל ההתחלות הם מפורים, כי כל ההתחלות שהם שורש השורשים של כל מצווה ומצווה, מבחינת שרבי אליעזר פתח תחילה בפרשת פרה, כלומר שמאיר יסודה בה מאיר כל ההתחלות, אבל לא מאיר רק ההתחלות, מאיר גם הפסק, שזה הערה של הערת יסודה בה במלכות, מאיר גם את בניין המלכות דבר אחד, ובנוסף הערה שלישית שדיבר הארי הקדוש. כל הדברים האלו אנחנו מדברים לכבוד זין באדר, לכבוד משה רבנו, הוא היה מאמנה, ולראות את ההתפשטות עד משה בכל דרה ודרה, עד ההתפשטות הגדולה שהייתה בשעת מרדכי, זה המשכיות של התפשטות עד משה. בכבוד. רצינו לומר שחשבנו על זה שהפסק במלכות, שהמלך שלמעשה נותן, נותן למלכות את כל הכוח, למעשה הופכת לספק, שזה גם עולה. יפה מאוד, יפה מאוד. גם זה יפה. יפה מאוד. אז אם כן, רואים את העניינים האלו, מדוע פורים זה תיקון של כוח, מה שגילה אותו צדיק, שכשכוח רואה את תכלת מרדכי, וכשכוח רואה איך מרדכי יצא מלפני המלך, כשהוא רואה שההערה שלישית, מה שדיבר הרי הקדוש, הערת מרדכי, יוצאת מלפני המלך, מחמת הגדולה, האורך והגודל כפשוטו של הערת החוכמה, יסוד הבא. ואז, אחרי שמרדכי יצא מלפני המלך, הוא רואה גם כן קורח, שמיד כל התחלת הוא רק לבוש. מרדכי יצא מלפני המלך, הוא רואה את הגודל של בחינת מרדכי, את הגודל של בחינת חוכמה, אז ממילא הוא מסכים עם הלבוש, שהלבוש של התחלת הוא צריך להיות רק מלבוש לכזה הערה גדולה. וכפי שמשה רבנו מרים את הידיים כנגד המלאק, שהמלאק נרמז אצל האדם, כי המלאק יש בכל אחד ואחד כידוע. והמלאק שיש בכל אחד ואחד נרמז ברמז בציפורניים שמעבר לבשר. שזה מלבוש חלקו המועיל, לבוש שהוא לבוש מועיל. שכל עניין של הכיסא הוא לטובה כדי ליצור דרגות. מה עושה משה רבנו, איך מכניס חזרה את בחינת הקצוות
הקצוות של הידיים, איך מכניס משה רבנו חזרה ומבטל את עמלק, מתי שמשה מרים את ידו, שם את מקום הציפורניים במקום הראש. זה גוף ההערה של מרדכי. מרדכי נקרא מורדרור, מירדחיה, ממשיך ואומר הרי הקדוש, כפי שכתוב בשיר השירים, ידיו נוטפות, מור עובר. הפירוש הוא שמרדכי היהודי, הבחינת ידיים של מרדכי היהודי, גם בלי להרים הידיים, הם מבטלים עמלק, כמו שהם למעלה. מדוע? כי מובא ברמח"ל, במאמר שלו שנקרא סוד הגאולה, ברמח"ל, שהערת יסוד אבא מהלך איתה, שבחינת חוכמה, האור הגדול של חוכמה, כדי שהאור יתאים לצאת בבחינת יסוד אבא, כדי שהאור הזה יוכל להתאים לצאת ולהאיר ביסוד, וכך להתגלות כמו הערה שלישית של מרדכי. אז הבחינה הזו חייבת לעבור קודם מיעוט דרך הידיים, זה המהלך. כלומר, ספירת חוכמה, יסוד של חוכמה, לאתר את היסוד של חוכמה, מה שאמרנו שנגלית בפורים, מחוץ למלכות. המהלך שלה שנגלית צריכה קודם לעבור דרך הידיים של חוכמה, ורק אחר כך, משם דרך הידיים מאיר בחינת החוכמה ליסוד של חוכמה ולאתר את היסוד. חייב לעבור דרך מיעוט דרך הידיים, כדי שיתמעט מהטוב. המחמת שמרדכי הוא קשור לבחינות האלה של חוכמה, ולה מרדכי, בחינת הידיים שלו עם גופה, גם בלי הרמת הידיים, מרדכי הוא גופה, כי מה זה הערת יסוד אבא דרך הידיים? אז בידיים מאיר חוכמה ולא חסדים וגבורות. וכשמאיר חוכמה שהיא משלוש ראשונות, אין מקום לעמלק. אין מקום לחיצונים, אין מקום ממתיק הכל. ולכן הערת מרדכי גם בלי להרים הידיים כמו משה, כבר מבטלת את בחינה של עמלק. זה מה שרבנו מבואר בגמרא, מסכת ברכות בדף למד בית, והמביאה שם אמר ביעבר. כשעם ישראל חטאו בעגל, אני אומרת, אילולא מקרא, לא היה ניתן לומר העניין הזה. אומר הפסוק בשמות למד בית, פסוק י', פרק למד בית פסוק י', אומר הפסוק, שרבנו אומר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ערף ממני ואיחר אפי בהם ואשחיתם. איך לשון הפסוק? ערף ממני ואיחר אפי בהם ואחלה אותם. אומרת הגמרא, אמר רבי אבהו, ואולי מקרא מפורש לא ניתן לומר. הקדוש ברוך הוא, כאשר רבנו תפס את הקדוש ברוך הוא כאדם שתופס את חברו בבגדו, שרבנו תפס בקדוש ברוך הוא כאדם שתופס את חברו בבגדו, אם עלי מקרא מפורש לא ניתן לומר דבר כזה. מבקש ממנו הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ערף ממני, תשחרר. ומשרבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אין אני מרפא, כך אומרת הגמרא, עד שאתה מוכל וסולח להם לישראל. קשה להבין הדברים האלו, עדיין בלשון משל ומליצה. אבל זה כוחו של משה רבנו. הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה, תשחרר, ערף ממני. כמו אדם שתופס את חברו בבגדו, איך אפשר לומר דברים כאלה? העניין שמשה רבנו, כידוע, זה בחינת הערת יסוד אבא. בבחינת הערת יסוד אבא מאיר בזעיר אנפין. ובגדו של יסוד אבא, מה זה הבגד של יסוד אבא? הבגד של יסוד אבא זה מה שמתלבש
יראת יסוד אבא. איפה מתלבשת יראת יסוד אבא? מתלבשת בזעיר אנפין. ומה כשמתלבשת בזעיר אנפין, זה המתקה גדולה. זה אב הרחמים. אבא, חוכמה זה רחמים וחסדים. עכשיו, זה תראית שהמרדכי, כפי שאמרת גם העניין של מור, אז יש לו אותיות מ' ור' שזה מר, וזעיר אנפין מוסיף, הופך את זה, עושה את ה... מה שנקרא להנתיק את העניין. אז זה הופך למור בזכות הבא הזה. יפה. הרע של יסוד האבא הזה. יפה. אז אם כן, אנחנו אומרים כאן שמשה רבנו, שבחינת יראת יסוד אבא, מחזיק בלבוש, שהפירוש הוא, לבוש זה בחינת זעיר אנפין ליראת יסוד אבא, ורוצה להמתיק, אין אני מרפא עד שאתה מוכל וסולח, כי זה עניין, זה טבעו של יראת יסוד אבא, אב הרחמים. אבל הערת מרדכי זה אפילו בלי לאחוז, זה הערה כללית שלא צריכה לאחוז בלבוש. כלומר, מה כוונתנו לומר? שהערה של מרדכי היהודי אפשר לזכות לה, ואפילו לא רק אפשר לזכות לה, אלא אולי הדרך היחידה לזכות בה, כפי שאומר רבי מקומן, כך רמוז בדבריו, שמחמת שהאור הזה יוצא לבחוץ, כפי שאמרנו מהמלכות, והמלכות זה פסק הלכה, כפי שדיברנו, והאור הזה יוצא מהמלכות. ולפעמים מהערת יסוד אבא אפשר לזכות לה דווקא כשאדם בלי תורה ובלי מצוות. כלומר, שאם מעורר על עצמו רחמים גדולים, ואפילו שלא זכה לתורה, אפילו שלא זכה למצוות, אבל הוא משתדל בהם. גם אם לא זכה בהם, אבל הוא זכה להבין רחמיו יתברך וזוכה לאור של פורים, גם אם הוא פשוט שבפשוטים, ובלי תורה ובלי מצוות, הוא לא חייב את המלבוש שמשה אחז בו. איך אפשר להבין, לבאר על פי דבר הרב מקומן? אז אם כן, זה עניין להדליק הנרות בזין באדר למשה ולאסתר. שרבנו הוא בחינת אור עצמות, ואסתר זה בחינת הלבוש. האור של העצמות תמיד צריך את הלבוש. כפי שידוע שמשה רבנו ביקש, מבקש מיושע, צא ובחר אנשים ללחם בעמלק. למה משה לא נלחם הוא בעמלק? כי משה רבנו... הבחינה שלו היא המקבילה לבחינת המלך. משה רבנו צריך את הלבוש. משה רבנו זה בחינה בדיוק ההפך מהמלך. משה זה בחינת חוכמה, והמלך שורשו מגבורות. רק שפנו למקום, שיפנה את הגבורות למקום, לא, שדבר בפני עצמו, שזה בחינת עבודה זרה. ועל כן גם בבחינת הדלקה, לכבוד מרדכי, לכבוד משה רבנו צריך תמיד אם זה הדלקה, בחינת הלבוש של בחינת אסתר. ולמה אותו צדיק חשש מהתורה הזו והצטער כל כך להגיד עניין כזה? כי תמיד המהלך הוא בכל עניין של סוד לא לצמצם את האורות לשני בחינות. כי זה עניין עניין של צמצום לשני בחינות בלבד, זה עניין שיש בו כמה וכמה סכנות. כל המהלך של העשר ספירות וכל עניין של הריבוי המדרגות, כי זה כבודו של מלך, שמצמצמים לשני עניינים וכדומה,
צריך בזה זהירות רבה. ולא נאריך בעניין הזה מדוע, אבל מבינים בכלליות את הדבר, שכמצמצמים הבחינות למיעוט שבמיעוט, יש בזה בחינת חוצפה. להבדיל אלפי הבדלות, זה הישמעאלים, הם צמצמו וצמצמו, לבחינה אחת. אז לכן כל עניין של צמצום הבחינות וצמצום המדרגות, יש בו סכנה והתרחקו מזה הצדיקים. וזה מה שהתכוון אותו צדיק, לבחינות האלה. לכבוד. קודם כל לימדת לנו את השנים הקודמות שבאותו תורה שמפור נעשה פרה, וכתוב מה ראה קורח לחלוק על משה רבנו, ראה פרה אדומה. אני מתקשר שעניין של הפור זה כביכול עניין של אסתר שנמצאת בבוריה, שאז יש את הדינים. ואז הרב הסביר שתהילות הטלגון של מרדכי מאיר באסתר, אז מפור נעשה פרה, נמצא קדימה. שייך מאוד שכל המהלך הזה יוסבר על עניינים אחרים. שאולי דיברו, כי זה אור של פורים מסתתר כאן, אפשר מכאן ואפשר 70 פנים לתורה, וזה מה שצריך להתגלות כאן. בכבוד. אומרים שהמשיח יבוא יציג את הכל הקודם, אבל שהדרך שלו תהיה נכונה אם הוא יפעל בה נכון. העניין של תפוחי זהב ומשקיות כסף, משמע שהזהב הוא מעל הכסף, וגם כאן נרמז מעט בסוד המגילה, מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב גדולה. עטרת זהב זה גבורות, זה לא אור של מרדכי. אז העניין הזה שאתם אומרים, הלבוש יהיה לו מקום גדול לעתיד לבוא, אבל לומר שהוא צדק וזה לא צדק, אי אפשר לומר. אבל יהיה לזה מקום גדול לבחינת הלבושים, יהיה מקום גדול. אז גם למלאק יהיה מקום גדול? לא למלאק, המלאק הוא לקח את הלבוש לעצמות בפני עצמה. אבל איפה זה בא, כבוד הרב? איפה זה בא, לא יודע, הרצון לזכר בגבורות בפני עצמו? כי זה היה שורשו, בחינת לוי, לוי זה בחינת גבורה. ו... רצה לבוא לביטול עצמי מהגבורות בלבד, ולא ביטול החוכמה ואז לאור אינסוף, אלא ביטול עצמי שלו וזהו. ובפורים מוכח לו שהוא טועה, שהגבורות זה, שהגבורות יכולים להיות רק לבוש, כי מרדכי יצא מלפני המלך שזה האור הגדול שלו, חוכמה היא הגדולה. ושיש גמרא בברכות שאומרת שראה אותו חכם, את אותו אדם מעריך בתפילה. אמר לו, כמה שאתה מעריך, אתה לא רחן כמשה, וכמה שאתה מקצר, אתה לא מקצר כמשה. מה פירוש לא רחן כמשה? רחן כמשה, כשהערת יסוד אבא מהירה במלכות, מתגלה האורך של משה. וכשהערת יסוד אבא מהירה בזיר אנפין, לא מתגלה האורך של משה, זה נקרא מקצר. אז בדרך כלל, התרת זהב, הערת מרדכי, לא רואים כמה משה רחן, אבל כשהתגלה פה שמשה רחן, ממילא כוח מיד מתבטל. זה כוונת אותו צדיק, שאפשר להגיד בסייעתא דשמיא, זה נראה אמת, לכבוד. שוב, שבכל שנה ושנה... דווקא הרב המלכות של הרת הסודה הבא הייתה כשיש דורמיתה. אז לשאול, אם בכל שנה ושנה בפורים יש דורמיתה, או דווקא... בכל יום ויום יש דורמיתה. אם יצא שאנחנו נענה על זה, התשובה שבכל יום ויום יש דורמיתה, רק הדורמיתה שבזמן שמתפעלים שחרית בפורים, מבואה ברשש, כשמתפעלים שחרית בפורים בבוקר, אז כשמתפעלים 18, כשמגיעים לבאהבה, שאז זה הנסירה, ואז נכנס הערת יסוד אבא ואימא במלכות, בדרך כלל כשכבר ממשיכים בתפילה עוד שתיים, עוד שלוש מילים, אז כבר הדורמיתא נגמרת. אבל בפורים הדורמיתא והערת יסוד אבא במלכות נשארת
כל היום. אבל היא מתחילה באמת מאותה נקודה, כפי שבכל יום ויום יש את הכניסה של החוכמה ובינה, נצח עוד יסוד של חוכמה ונצח עוד יסוד של בינה במלכות. באותה שעה נכנסים במלכות, ומה שבכל הימים לא תופס רק לכמה רגעים, בפורים הקדוש ברוך הוא משאיר את הרע הזו במלכות. זה בירור הדברים. בכבוד. כדי שהרע תהיה מוקדם יותר. לא הקפידו בזה. לא שמענו שהקפידו בזה. יש מי שרוצה לשאול על מה שנאמר עד כאן? בכבוד. מה אתה מתכוון? שכל הכל אין סדר של שני הדברים זה אותו דבר, גם החסד, גם הגבורה, אני נוח. ואולי להגיד לו, אני לא יודע בדיוק איך הוא סבב ככה, אבל בפועל לא יהיה דברים החסד לגבורה, בגאולה. אבל עכשיו זה לא גאולה. אז הנזק שלו היה שהוא לא שיחק בכללים שלו, יש ברור את דבר? כן. שינה את הכללים. כן. ניסה לשנות את הכללים. אז למה? איפה זה בא? מאיפה זה בא, זה, אצלו מאיפה זה נבע, ממקום לא טוב. הוא חשב שהוא עושה לשם שמיים, אבל זה היה כאן קנאה. קנאה זה שורש עבודה זרה. קנאה זה שורש עבודה זרה. רק, נגיד רק בדרך רמז, שכוח זה מלשון כורחה. בעניין של הציפורן במקום המועיל, שם צריך כוחה. אז כוח הוא בכלל עוד עניין הציפורן, עוד במקום המועיל, במקום הכוחה. כך אפשר להגיד ברמז. והמלאק הוא מעבר למקום הכוחה. אבל זה ברמז, אבל גם יש בזה, אפילו שרמז, יש בזה אמת. יש בזה אמת. אפילו שזה רק רמז מילים, ולא רמז עם תוכן, אבל יש בזה אמת. על הדברים עד כאן, מישהו רוצה לשאול עוד להעיר לפני שנמשיך דברינו? הבינו הדברים, הבינו הדברים. עוד איזה רענה אולי שומית, נכון. גם פסק הלכה, פסק הבנה ששם הפסק, ששם אפשר יותר לעלות. שוב. פסק הלכה, מניעה של הפסק, שם אפשר יותר לעלות. שם נפטר, משם אין יותר עליות. אז זה השורש הראשון. לא, פסק הלכה זה לא השורש הראשון. אמרנו שהפסק הוא איפה שהרוב משיגים, משמע שזה מה שמגיע למלכות. זה לא מקום פקיעת האור. אתה מבין? ראינו בדרך המוביל בתורה בין המשפטים, בתורה היו גם קנייה של מרדכי מבחינת ידיים, מסתובב מבחינת הרגליים, ועל ידי נחיית כף, ריקודים, מה שיוצא, גם כמובן למניעה של קורח. כך מביא? ככה, או עניין של, הוא אומר של קורח. אנחנו לא בקיאים כל כך בתורה של ליקוטי מוהר"ן. זה דבר... השאלה שלא מקבלה, אני כפשוטו יש עניין שמחיית כף קשורה עם עניין של אותו... כן, כן. לא אפשר לומר מי שרוצה לחזור על הדברים לפני שנמשיך, מישהו יכול לחזור על הדברים? רבי דוד, אתם תשתדלו. אז אנחנו נענה עוד תשובות ותעכלו בינתיים. בכבוד. אפשר לומר שאולי השגיאה שלו הייתה בכך שהוא לא הכיר בעובדה שהאור למעשה הוא למעשה שמחיה את הכלי. זאת אומרת שהאור נכנס, משאיר את הרשימו, נכנס ויוצא, ואתה יולד, ומשאיר רשימו, והרשימו הזה הוא בעצם הכלי. אז למעשה כשלא מבינים את זה שלמעשה הכל במהות שלו הוא למעשה האור, וזה היה מודעות של סובב, אז זה למעשה, אז אולי אפשר לומר שיהיה את הרגיעה שלו, של... שהוא, של כוח או המלאק? לא, אולי של שניהם. כשדיברנו, כוח כוונתו הייתה
הרי חוכמה ובינה הם שווים זה לזה, בכאורה. יש כתר, וחוכמה בינה ימין ושמאל. אז כמו שיש חוכמה, יש בינה. ואפשר גם דרך הבינה להגיע מתחתית הדרגות, עד גובה הדרגות, תכלית הדרגות. וחוכמה יפנה לכאן, ובינה יפנה לכאן, כי הרי יש גם שורש בכתר לבינה. ואדם יוכל להתבטא לאורו יתברך לעצמות האלוקות דרך ההגיעה. דרך ההגיעה, דרך ההלכה, דרך הפסיקה. ולא, דרך, ולא מוכרח לביטול של, כלפי חוכמה. זה הייתה טעותו של כוח. שהביטול לגבי לחוכמה בעצם התבטא גם בביטול למשה. כי משה הוא בחינת הערת יסוד אבא. מה זה הערת יסוד אבא? בחינת חוכמה, יסוד של חוכמה. כשמגיע הבחינה הזו של גילוי של הערת יסוד אבא, שהיא בחינת האורך, שהיא בחינת שבטלים לה, שהתחלת רק מלביש לה, אז מתגלה האמת וזה מתקן את כוח. אז חוד שיש גם מקום כוח כי לא מתקן את האיש כוח, מתקן את הבחינה של כוח. חוד שיש לה מקום כוח לחזק אמונת חכמים כפועל יוצא. נכון, זה עניין של פורים. ברוך השם, מגיעים לדברים לבד שדיברו עליהם הרבה בספרים הקדושים. טוב. מישהו עוד רוצה לשאול, או... בכבוד. מה שמשה יצא, אחרי זה בעצם הקדושים? כן. כן, וזה אמרנו כתוספת. רבי דוד, בכבוד. נכון, המדרש משור עם כוח, שרצו מה שלא מגיע להם, איך לשון המדרש? העוד שפושקה, מה שמושה מגיע להם, כאילו כמה דברים היו מאוד השליים, וכל אחד אשתו, נכון, נכון. המדרש משווה כוח ואמן, ומשווה שם עוד, עוד, חוץ מכוח ואמן, משווה שם עוד. וגם אומר המדרש שהם רצו דברים שלא הגיעו להם. אמת. אמת, חיפשנו המדרש הזה, להשלים איתו עניין או לא מצאנו. מישהו עוד שואל? חבר. אם יצא השם זה נדבר מחר, בלי נדע, נדבר על העניין של השתייה, ואז נדבר את זה. חבר. משה שמה? משה רבנו הוא בחינה כוללת. משה רבנו הוא... יש לו כמה וכמה עליות לכמה בחינות. יכול להיות בחינת מלכות, ובחינת יסוד, ובחינת תפארת, ובחינת דת, ובחינת כתר. כל הקו האמצעי זה בחינת משה. הוא יכול לעלות ולרדת בכל הקו האמצעי של הספירות. אז אם כן, אחרי הדברים האלו שדיברנו לכבוד זין באדר, זה גם עניין שמה שרבי פנחס מקריץ דיבר על עניין של צום מיוחד במינו, גם לאכול וגם לצום. חצי יום צום וחצי יום אכילה. זה, בזה אולי לא נאריך מה רוצים לומר בזה. לא צום, נכון. כן, בזה נעצור, אולי נחזור לעניין הזה מה רוצים לומר כאן. אבל אם יצא השם, נחמד שדיברנו בשיעור הקודם על שאר הכוונות, זה היה לימוד פעם אחת. יש מקום לעשות חזרה על עיקרי הדברים. שמי שיש לו מה לשאול או מה לדקדק, כי אמרנו זה רק בפשטות שבפשטות, נוכל לדקדק ולהתעכב על כמה נקודות. אבל קודם לכן נדבר מעט על עניין של מחיית עמלק, כמה דברים.
בעניין הזה של מחיית המלאק, שזה כפשוטו להרוג המלאק. זה מצווה, קודם יש לנו, היום בזמננו יש מצווה מהתורה, לפי רוב הפוסקים מדאורייתא, לקרוא הקריאה בתורה של שבת קודש שבאה עלינו לטובה, שמחיית המלאק, יש אומרים שזה דאורייתא, על פי רוב הפוסקים אפילו. והקיום המצווה של תנחה את זכר המלאק, אומרת הגמרא במסכת מגילה בדף י"ח, שזה עניין של זכור את אשר עשה לך המלאק, זכור בפה, שמצווה לעסוק בפה בקריאת התורה. קבעו חכמים שזה קריאת התורה. כן. יש מצווה, זכור את אשר עשה לך המלאק. הייתי שואל את הגמרא, אפשר בלב? הגמרא אומרת, מכך שכתוב לא תשכח, וזכור משמע שבלב אמור, אלא מה? צריך בפה. ומכאן אומרת הגמרא בדף י"ח מגילה שצריכים לזכור בפה את עמלק, מה שעשה לך עמלק. למה צריך לזכור בפה? והאם גם נשים מחויבות בזה? החינוך במצוות תפרש ד' אומר שסיבת הסחירה זה לזכור שצריכים להילחם בהם. אז יש נידון, אם זה סיבת הסחירה, לזכור את העניין של המלחמה, צריכים להילחם בעמלקים. יש נידון עם נשים חייבות, כי נשים הם לאו בני מלחמה. אז באמת, גם בבן איש חי, בשו"ת שלו, תורה לשמה, בסימן קופצדיק, או בסימן קופפייטט, אז אומר הבן איש חי, שאלו אותו, האם נשים מחויבות בפרשת זכור. וכוונת השאלה של השואלים, זה שמצד אחד, לקרוא פרשת זכור בתאריך הזה של שבת לפני פורים, כמו שקבעו חז"ל, זה הופך את העניין למצוות עשה שהזמן גרמה, כי יש זמן מיוחד לקרוא פרשת זכור בשבת זכור. אז זה מצוות עשה שהזמן גרמה. ולעומת זאת, מצד התורה הקדושה, זכור את אשר עשה לך עמלק, לא נקצב זמן. אז מצד התורה זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה. אז נפלנו פה לנידון של מצווה מסוימת, שעל פי התורה מדאורייתא היא לא הזמן גרמה, וחכמים הפכו אותה להזמן גרמה. כי מצד התורה כתוב רק לזכור את אשר עשה עמלק. לא כתוב מתי. וחכמים קבעו מתי. אז אם כן, מדאורייתא זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה. מדרבנן, מצוות עשה שהזמן גרמה. אז הבן איש חי בתורה לשמה שם, כפי שאמרנו, קופפייטט, קופצדיק. הבן איש חי אומר שענה לאותם שואלים, שאלה יפה. ענה להם שבכלל נשים, על פי דברי החינוך, הם לאו בני מלחמה נינו. הם לא יוצאות למלחמה. בגלל שלא יוצאות למלחמה, הן פטורות בכלל מלכתחילה מעניין של פרשת זכור. אבל לעומת זאת, הבן איש חי בידי חיים, בתשובה אחרת שלו, אומר שהגמרא במסכת סוטה אומרת שאפילו קלה יוצאת למלחמת חובה. אם יש מלחמת חובה, שהיא מלחמה של חובה מבואה בגמרא בסוטה, אולי בדף ממדלת, שאפילו קלה ביום חופתה צריכה לצאת להילחם במלחמת חובה. כל ישראל יוצאים מהמלחמה. אז ממילא המלחמת שמלחמת המלאק היא מלחמת חובה, אומר הבן איש חי, גם נשים מחויבות בפרשת זכור, כי אי אפשר לומר מה שאמרנו קודם. ונראה שזה הלכה לדעת הבן איש חי, ולכן אחד נשים מחויבות בפרשת זכור. כי סחירה, כפי שאמרה הגמרא במסכת מגילה דף י"ח, סחירה זה בפה. ואיך קבעו חז"ל את הסחירה הזו? על ידי הוצאת ספר תורה וקריאה בתורה של אותה פרשה. נשאלת השאלה, אנחנו צריכים להרוג עמלקים? אם יודעים מי עמלקי, צריך להרוג אותו? אז יש בזה, קודם, מה אתה אומר? מצווה, נכון. אז האם המצווה, אם יודעים על אדם שהוא עמלקי, צריכים להרוג אותו, זה המצווה? ובאמת הרמב״ם פוסק בהלכות מלכים, פרק ה, הלכה ד' והלכה ה, שיש מצווה למחות את זכר עמלק. צריך להרוג את העמלקים. רק אומר החינוך, בסימן תפריש ד',
שהמצווה הזו להרוג המלאכים זה רק שיוצאים במלחמה כללית נגדם. אם יוצאים הכלל למלחמה בהמלאכ, יש מצווה להרוג המלאכים. זה דעת הרמב״ם מכילה. דעת הרמב״ם בספר ספר המצוות, שרק שיוצאים כולם למלחמה, יש מצווה להרוג המלאכים. הדעת החינוך שהמצווה להרוג המלאכים היא גם על כל יחיד ויחיד. כל אחד שפוגש המלאכי, יש לו מצווה להרוג אותו. לדעת החינוך. אבל לדעת הרמב״ם, רק שיוצאים הכלל למלחמה, יש את המצווה במלחמה להרוג המלאכים. נשאלת השאלה, מי הם המלאכים? צריכים להרוג אותם במלחמה או אפילו ביחידות לדעת החינוך. מי הם המלאכים? אז המבואר ברמב״ם בהלכות מלאכים, פרק ה' הלכה ד', שיש מצווה להרוג שבעה אומות, אחריהם תחרימם. והם צריכים להרוג את השבעה עמים. ומסיים הרמב״ם פרק ה' הלכה ד' הלכות מלאכים, וכבר אבד זכרם. מה זה אבד זכרם? המשנה במסכת ידיים, פרק ד', משנה ד', אומרת המשנה שסנחריב עירב את האומות. סנחריב בלבל את כולם ולא יודעים מי המלאכים, מי לא המלאכים. ולא יודעים מי משבעה עמים. אז יש מצווה מהרמב״ם פרק ה' הלכה ד' הלכות מלאכים לאחרים ולהרוג את השבעה עמים. אבל מסיים הרמב״ם שכבר אבד זכרם, לא יודעים מי הם משבעה עמים. לכן לא יכולים לאחרים שבעה עמים. ממשיך הרמב״ם ואומר בפרק ה' הלכה ה' שיש גם מצווה להרוג את המלאכים. ושם הרמב״ם לא מסיים וכבר אבד זכרם, שסנחריב בלבל אותם. לומד מכאן הרב חיים מבריסק, שמצוות מחיית עמלק קיימת עד היום. יש עמלקים. וכשיש עמלקים, מצווה להרוג אותם. מי הם עמלקים? אז השבעה עמים, הרמב״ם אמר שאבד זכרם. על עמלקים הרמב״ם לא אומר שאבד זכרם. אז לא אבד זכרם של עמלקים. אז את מי צריך להרוג? לומד מכאן הרב חיים מבריסק, שמחמת שהמציאות שאבד זכרם, שסנחריב בלבל את כולם, מכאן משמע שהעמלקים של זמננו הם לא בהכרח מבני עמלק, אלא כל מי שיש בו תכונות רעות דומות לעמלקים, נופל בו שם עמלקים. הוא עמלקי. כלומר, אותו אדם מאיראן הוא עמלק. מי שרוצה להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן וכולי, כמו המלאכים, אז הוא נקרא מלאך חדש. אז שוב, נגיד איך הרב חיים מבריסק מוכיח את זה מדברי הרמב״ם, מכך שהרמב״ם פרק ה' הלכה ד' אומר שיש מצווה להרוג שבע עמים. ומסיים הרמב״ם וכבר אבד זכרם. הרמב״ם מסביר מה זה אבד זכרם שסנחריב בלבל האומות. ובפרק ה' הלכה ה' הרמב״ם אומר שיש מצווה להרוג המלאכים ולא מסיים באבד זכרם. מוכיח מכאן הרב חיים מבריסק שהמלאכים לא אבד זכרם, אפשר להרוג אותם, ישנם. איך לא אבד זכרם זה מציאות, סנחריב בלבל. אלא כל פעם מתחדשים המלאכים חדשים ולכן לא אבד זכרם. כל מי שיש בו תכונות של המלאכי, גם אם הוא לא מזרע המלאק, הרי הוא המלאכי. הבאנו דבר פלא שרבנו עובדיה מברטנורה שלח מכתב לאביו שהמלאכים זה הארמנים. שזה פלא פלאות. זה פלא פלאות. אמנם כשראינו רבנו עובדיה מברטנורה לא התפלנו הרבה. זה הסתדר לנו מאוד על איזה ארמני אחד שהכרנו, רחמנא ליצלן. אז זה השתלב מאוד טוב. רבי דוד היקר אמר לנו שהוא ראה לחזק העניין הזה שרבן עובדיה מברטנורה אומר שהמלאכים הם ארמנים. אמר לנו רבי דוד שראה שאותו צורר ימח שמו וזכרו בגרמניה שזמם, כל מה שזמם עלה מישראל, מאיפה הוא למד
לעשות כך. אמר, הנה, עשו הטורקים שואה לארמנים, ואחרי זמן העולם שכח. ולמד מהמעשה הזה שעשו לארמנים, למד חס ושלום על שונאים של ישראל. אז רואים את העניין המלכי, איך הוא משתלב עם הארמנים בכל מצב ובכל מכבוד. אז אולי אפשר להבין מזה שכבוד הרב אמר שלבן, כשלבן אמר בשפה הארמית את העד סעודה, אז אמרת שכבוד הרב אמר שהוא עשה נזק גדול, אז אולי הוא השפיע, הנזק היה דרך הארמנים שקשור לארמית, אולי. הארמנים גם... הם לא קשורים לארם, קשורים לדברים יותר קשים. ארמית היא קודש. נכון? גם המליקים. מי מהישמעאלים שיש לו... כל הישמעאלים בעצם, הם גם המליקים. אם יש מצווה, אם אתה רואה, אם יש... זה לא בשיעור. מספרים על אחד מגדולי ישראל. אנחנו לא רוצים לומר את שמו. מחמת ששמענו מי שהטיל בסיפור הזה פיקפוק. אבל אחד מגדולי ישראל, הגדולים שהיו בכל הזמנים, כשהגיע ראש חודש אדר, הוא יצא לקיים בפועל מצוות מחיית עמלק. והיה איזה אדם שהוא שלח ובחן בו שהוא באמת מזרע עמלק, והוא לקח אותו לקרן זווית והרג אותו. סבר כמו מנחת חינוך. וזה יכל גם מבילנה. היום אנחנו רחוקים לדעת מי המלכי, ורחוקים לדעת את כל השיטות, ואם הלכה כאפחיים מבריסק או לא, או אין, היום כל זה נשגב מאיתנו. אמר לנו איזה יהודי אחד איטלקי, שאיזה פילוסוף באיטליה, לפני כמה שנים, הוציא חיבור גדול, שעשה רעש גדול בעולם. שאמר כל העלילות של הגויים על, על ש, שהיהודים לוקחים דם למצות, כל הבדיה הזו המטופשת, שכמה חללים הפילה מעם ישראל השקר והתועבה הזו, שלוקחים דם, דם של גויים למצות. אז אחד החוקרים עלה בדעתו שמחמת שבחודש אדר היו יהודים שרצו להחריד זכר עמלק, והדר קרוב לניסן, אז היו שבאמת היו הורגים עמלקים. ועל כן הם הסיקו מזה שצריכים את זה למצות. אבל יצא לזה רעש גדול בעולם, זה בלבול גדול. כי באותם שנים שהיו העלילות האלו, זה היה רחוק מזמנים שידעו מי עמלקי, הרי כבר בסנחרי ובלבל האומות. אז אם כן, לדעת הרב חיים מבריס, כל מי שיש בו תכונות של אמן, שרוצה לעקור ולאבד ולהשמיד את החס ושלום, את שונאים של ישראל, הרי הוא המלכי. מספרים על הרב חיים מבריס, כשפעם אחת היה רואה איך הגרמנים היו מלבישים את ה... כלבים שלהם, הם אומרים מסכנים קר להם. הם מלבישים את הכלבים כי קר להם מסכנים. וכי הקדוש ברוך הוא שברא אותם, וברא אותם הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה ברחמים גדולים. וכי אנחנו חושבים שהבריאה של הקדוש ברוך הוא לא ברא אותם עם מספיק כלים לחמם את עצמם, עם הפרווה שלהם וכולי.
ואז אמר רבי חיים מבריסק, כתוב בפסוק, בהושע, בישעיה, כתוב בפסוק, זובחי אדם, עגלים משקום. שהפירוש, מי שהוא נושק עגלים, מי שיותר מדי מרחם על העגלים ועל החיות, כזה אדם סופו לזבוח בני אדם. סופו של כזה אחד, לשחוט בני אדם. ואז הוא אמר לגרמנים, זה שהם מרחמים כל כך על החיות, משמע שהם טרף יהרגו רבבות של יהודים. וכך ניבא לי. מי שהרחמים שלו מודגשים וחס על הבריאה יותר מהקדוש ברוך הוא לדעתו, כי הבריאה קר לה והבריאה לא מסתדרת עם הכלים שברא אותה הבורא. מי שמרחם על הבריאות יותר, חושב שהוא מרחם יותר מהקדוש ברוך הוא, סופו שיתגלה בו אכזריות שאין כדוגמתה. שהנאצים אמרו לשחוט שחיטה יהודית, שסברו שזה יותר מדי אכזרי. כן. זה לא ידענו זה ש... שחיטה יהודית. אבל הנה, זו אותה בחינה. מת. שכל מצוות עשה, שעניין להשתדל לעמוד, כמו זכות יום שבת, אז אם יש יום בפרשת זכור... נכון, ואתה בן איש חי לעמוד, מביא שם עניין של צדקה בברך דוד וכו'. ודוד רוצים לחזור על השיעור, להשתדל לחזור על הדברים שנאמרו. יחזור, חפוז. הרב התחיל לכבוד בעל הילולה, משה רבנו. הגיע רב שם הבן איש חי, שיש עניין להדליק שתי נרות הלילה הקדוש הזה, להדליק נר לכבוד משה רבנו ונר לכבוד אסתר המלכה. הרב אמר דבר של... סגולה בשם הבן איש חי, שמדליקים נר למשה רבנו, מספיק רק להגיד שעמך ישראל בצער, וזה כבר מסוגל לישוע. והרב אמר להדליק דווקא בערב הזה, שזה ערב זין באדר, מסוגל מאוד. והרב התחיל להסביר מה העניין של להדליק דווקא למשה רבנו ולאסתר מלכה שניהם ביחד. עוד הרב הביא ש... אמרה בשם רבי נחמן ברסלב בליקוטי מוהר"ן בתורה ע"ד, שבעבר כל ההתחלות היו מפסח ועכשיו ולא פירט, אבל מה שמובן מצדיקים שעכשיו כל ההתחלות מפורים, שזה גם דבר שצריך להבין. ועוד הרב הביא בחיי מוהר"ן בתורה צדיק, שרבי נחמן ברסלב פעם אמר עניין של תיקון שלו בפורים ולתקן עניין של קורח. אחר כך שהוא אמר את זה הוא הצטער והוא פחד. והרב אמר שצריך להבין את כל הדברים האלו, מה העניין של שכל התחלות היו בפסח ועכשיו מפורים, ועניין של תיקון של קורח, איך הוא מתקשר לפורים. אז הרב התחיל להסביר כמדומן עניין של נטילת ידיים. נטילת ידיים. שהנטילת ידיים, יד ימין ויד שמאל מרמזות לשני ספירות של חסד וגבורה, וכדוע שהגבורות, הניקות שלהם זה מהקצוות, מהסוף. והחסד שנעשה איתם, שיש לנו את הציפורניים, ובזה שיש את הציפורניים, אז אין להם יניקה כל כך גדולה. הציפורניים זה דומה למלבוש של אדם הראשון, קוטנות אור, שזה למנוע שיהיה יניקה גדולה,
המקום העניקה זה בסוף הידיים, גם מחסדים וגם מגרורות, משני הידיים, וגם מרגליים. חמד שזה מקום העניקה, הציפורן כשבא לעכב באדם. הציפורן שכנגד הבשר זה חלק נקרא חלק המועיל. ומה שמעבר זה חלק שהוא צריך לחתוך, כי כל דבר, בזה לא הרחבנו מספיק. כל דבר שהוא מהות בפני עצמה, ולא בא לשרת את הקודש, לא בא לשרת איזה עניין פנימי, אז זה הופך להיות כקליפה, במשמעות של קליפה, של חיצונים, עד כדי עבודה זרה. אז ממילא הדבר שהוא מעבר, כל זמן שהלבוש הוא לבוש, אז הוא טוב. כל זמן שהקליפה היא לצורך הפרי, זה טוב. אבל כשהקליפה קשה מדי, משמע שהיא בפני עצמה. דבר שהוא בפני עצמו הוא מבחינת עבודה זרה. אם לא בא לשרת כלום, אז הוא בא בשביל עצמו, זה עבודה זרה. זה גם מה שנאמר על אומות העולם, כל מה דעבדו, אפילו חסדים לגרמאי ועבדו. החסדים שעושים הם לא בטלים לבורא ידבח, אלא הם חסדים בפני עצמם. רוצים להגיד יפה, בוקר טוב, וכל מיני דברים בטלים שאין לזה משמעות להיות בטל למשהו. אלא דבר בפני עצמו, דבר בפני עצמו לגרמאי ועבדו. תעיז להגיד להם באמת מה שלומך ואיך הבוקר, מה הם יעשו לך. אלא זה רק לגרמאי ועבדו. כבוד. מה? נשים שמגיעות בציפורן, אלוקים, מה משהו זה בעיה? עניין של נשים, גם בשערות וגם מחמת שהיא... עד הנישואים, בעניין של כיסוי שערות הראש, לפי מה שמתבר מהזוהר הקדוש פנחס ועוד מקומות. שעד הנישואים, מחמת שזה, החיצונים צריכים שיהיה להם מקום איפה לנק. צריכים מקום איפה להיות. אז מחמת שהאישה היא גבוהות, אז עניין של ריבוי השערות לא מפריע, אבל לאחר הנישואים, כשנכנסת תחת, זה כמו התכלת והלבן, כשנכנסת תחת בלה, היא מכסה את הראש לראות שעכשיו נקפו הגבורות אצל החסדים. זה הטעם של כיסוי ראש של פי הזוהר, פעם ערכנו בזה, אחד השיעורים. אצל נשים יש יותר להקל בבחינות האלו, כל זמן שזה לא מהווה בעיה בהלכה. בכבוד. שאלה לדעו, הבחינה של קורח זה הכיסוי של הציפורן והמלאק זה הנותר ממש שיוצא לכל החוץ. אז קורח, העניין של הציפורן, שזה לבוש, כמו שקורח אמר שטלית שכולה תכלת פתורה מציצית של קורח. עניין של התכלת רוצה לעשות את המהות בפני עצמה. את הגבורה, את הלבוש לעשות את המהות בפני עצמה. שכוונותו הייתה טובה לכאורה, מה שאם כן, המלאק, הם לקחו את הלבוש בתור דבר נפרד בפני עצמו, ושכחו שאת השורש מאיפה זה בא הלבוש. כמדומה נהיה. כן. מה הכוונה בזה כזה? אם הקדוש ברוך הוא, הרעיון של כלי ולבוש, כדי לשרת את האור, זה הרעיון, זה מה ש... על כן ברא הקדוש ברוך הוא את הלבושים, נתן ללבושים מקום בשביל לשרת את האור, כדי שיהיה נפרדים וכו' וכו'. אז מציאות שיש לבושים, מציאות שיש את הכלי. המלאק שרואה שיש מציאות של כלי, לא אכפת לו, הוא יודע על מה היא באה, אז זה לא מעניין אותו. יש מציאות של כלי, הוא מתעצם בה, והוא חי ממנו. יודע את קונו ומתכוון ללמוד בו. לא אכפת לו על מה בא, יודע על מה בא, וזה לא מעניין אותו. יש מציאות של לבושים, יש מציאות של חיצוניות, הוא נתלה בהם. אפילו שכל החיצוניות שורשה בגבורות וגבורות שורשם בשביל לשרת את האור החסדים, הוא יודע את כל זה, אבל זה לא אכפת לו. הכוונה של כוח זה שהלבושים אפשר איתם להתעצם עד כדי בחינת חוכמה. הם שווים לבחינת חוכמה, הבינה היא שווה לחוכמה. תלית שכולה תחילת פתורה מן הציצית, לא מוכרח את הלבן, אפשר דרך הכלים והגבוהות לבוא עד כדי השתעבדות לאור אינסוף. וזה הכוונה טובה? שורש הכוונה הייתה מקנאה במשה. זאת אומרת, הדבר הזה הוא ישנו מעין זה, אבל לא זה. הגבוהות יהיה להם בעתיד, הלבושים יהיה להם בעתיד תיקון גדול. קודם זה רק בעתיד. וגם כן, השורש הסיבה שהוא...
שהוא מרד כך במשה, זה מצד קינה. זה כמו שיש להבדיל מהעניין של קורח, כי בכל עד לטובה שיש צדיקים שמתעצמים על ידי בינה להגיע לחוש ו... נכון, נכון. אז אותו דבר. כן. כל העניין שהארי הקדוש הביא על בן הזי ובן זומה ואחר ובי עקיבא. זה אותם בחינות. אבל הם עשו את זה עם ביטול האור, רק בהתגברות הגבוהות יותר מבחינת החוכמה. אבל היה להם רעיון של ביטול החוכמה, רק הם התעצמו הרבה במעשים החיצוניים. טוב, תנו לבקש פשוט פעם, כבוד הרב בעבר אמר שיעשה שיעור על הלחסונים, ורצינו פשוט להזכיר. אם בלי נדר, אולי כי ניגע, אם סייעת זה שמה היום נעשה חזרה קצרה על שאר הכוונות כאן, בעל פה, ובלי נדר ניגע מעט בדברי הרשש, ואז נדבר על החילוף. החילוף של פורים יעזור לנו להבין עניינים כאלו, אז נדבר דבר ביתו, נדבר על החילוף יותר שיש ברשש, אבל אם ישתדלו לסיים בזריזות. אז הרב המשיך עם השלה הקדוש, הרב חזר לעניין של פרשת יתרו. אוקיי, סיימו העניין של מרדכי. שמשה רבנו ירים, למה משה ירים ידו כנגד המלאק? אז משה רבנו, כאשר משה רבנו ירים ידיו בגבר ישראל, והגמרא הסבירה שם כמו שהסבירו, אבל צריך להבין שמשה רבנו שירים את הידיים, שהידיים שזה חסד וגבורה, כי הוא יכול להתפשט את היסוד האהבה, החוכמה התפשט בידיים ממש, ואז ממילא הרב הסביר לגבי נטילת ידיים, שמגביעים את הידיים עד כלפי הראש. ובראש יש חוכמה בינה ודעת, ושם אין אחיזה לקליפות, ולכן שמגבים את הידיים ומתעלם מן הסיים, אז בזה מתבטל את הקליפה. אז אותו דבר שמשה רבנו, שהוא כמעט יסוד אבא, שמרים את הידיים ומתפשט את החוכמה בחסד ובידיים. מתפשט היסוד אבא מתפשט ב... אל תיכנס פה לעניין של יסוד אבא. עניין של שלוש ראשונות, כשמרימים הידיים, מתבטל המלכים. לא קשור ליסוד אבא כאן. רק מרדכי, מחמת שהערת יסוד אבא מהירה בו עד הידיים, כי הערת חוכמה מהירה בידיים, כפי שהבאנו בשם סוד הגאולה של רמח"ל, אז מרדכי לא צריך להרים הידיים לביטול של עמלק וכולי. ודיברנו על הבחינות של יתרו, שגם כן זה בחינת מלבוש, ובחינה מה ששלחה אסתר, לצוות את מרדכי עם מתח, כדי לרמוז זה לעניין של גבוהות של המלבוש, שלא לצורך ולא לשירות העצמות, דינו מיתה לרשעים, לכבוד. עכשיו עם העניין ששם השם לא כתוב במגילה, וזה רק רמוז במילה המלך, אז חשבנו אולי מה שכתוב בתורה של מלחמה מנהלים, שהמלכות מקבלת... מה שכתוב, לא שמענו, מה ש... כמו מוהר"ן. כן. שהמלכות מקבלת פרנסה מהידיים שבינה בחוכמה. ואז אומר הידיים, דהיינו הרמזים. זאת אומרת, המלכות מקבלת פרנסה מהידיים, שלא מבינים מה זה, אבל ככה הוא אומר, ואז אומר דהיינו הרמזים. זה כוונתו. אני לא מכיר, אמרנו, לא מכירים כל כך חלקותם מוהר"ן, אבל המילים שאתה אומר, מלכות מקבלת פרנסה מהידיים, הווה אומר ש... כל הערת יסוד אבא מדובר פה על עטרת היסוד. לא מדובר פה על יסוד של חוכמה, אלא על מלכות של חוכמה. מחמת שמדובר על מלכות של חוכמה, וזה הבחינה של ידיים נוטפו, ידיו נוטפות מור עובר, כשדיברנו שהעטרת היסוד מקבלת מהידיים, כי אור החוכמה, מחמת הריבוי של בחינת חוכמה, הבאנו בשם רמח"ל, כדי שיגיע האור לאתר את היסוד, זה מגיע דווקא דרך הידיים, כדי שיבוא מיעוט. אז אתה אומר, המילים שאתה אומר משמע, כפי שביאר לנו הרמח"ל שהזכרנו, בסוד הגאולה, מה שדיברנו, שזה בדיוק הפירוש שהוא כך, כפי שדובר כאן. שכנראה שזה כוונתו, אנחנו לא מתמצאים. בכבוד. יפה מאוד, בדיוק זה הגדרות. בדיוק זה הגדרות. רמח"ל שהוא בעל הסוד, אז כל מילותיו גם מדודות בסוד.
ידוע כמה הגאון מווילנה התפעל מהמסילת ישרים. טוב. עניין של הציפורניים. אז הנה, רבי דוד עכשיו מסיים לנו העניין. חבוד. הציפור הן החסד והגבורה, שזה בשני ידיים חסד וגבורה, אז העניקה של החיצונים זה דווקא בקצוות. אז הקדוש ברוך הוא עשה מלבוש של הציפורן שלא יהיה עניקה לחיצונים. אז הציפורן זה מלבוש וקורח. הוא לקח את העניין של מלבוש בתור עיקר, וזה היה פגם עניין של קורח. והפגם של המלך יותר קשה, שהנותר שיוצא מהציפורן, שישר שם מה שניקה לחיצונים, אז המלך עשו את זה בתור עיקר. עוד הרבה יוצא שמתי שיש תיקון לקורח, לבחינה של קורח, אז באותו בחינה יש ביטול המלך. בדיוק מאותו הערה. שוב, מתי? אותה הערה של האתרת היסוד של אבא, שבזה יכול, יש תיקון לכוח, להבחנה של כוח, אז באותו עניין גוף המתבטא למלאק. בכלליות שבכלליות כן. ואנחנו דיברנו יותר על פרטיות, מהו המבטל כוח המלאק. בקיצור, שיעור הזה צריך חזרה. ואם ירצה השם, מי שהוא מעוניין להבין עניינים, נשמע ויחזור. ולא יועיל רק שמיע פעם אחת. אז אם יוצא השם ורוצים לפקוע ראש לפורים, צריכים לעסוק בעניינים האלו של הערת יסוד אבא, שזה חלק מההבחנות להציץ בעניינים האלו, ועל כן מי שרוצה ישמע שיעור שוב ושוב. אנחנו רוצים מעט לראות אם אחרי הלימוד שהיה כאן, השיעור שהיה בפשטות שבפשטות, לדברי הארי הקדוש של בשאר הכוונות, האם קצת חזרו וראו, אם חזרו וראו, האם יש איזה שאלות, ואולי דרך השאלות נפרט יותר ונלמד יותר עומק הדברים. מישהו רוצה לשאול משהו על מה שנלמד בשאר הכוונות? בכבוד. מי נוקט? שאלה טובה, שאלה טובה. מישהו רוצה לשאול עוד שאלה? פורים זה מתגלה ביתר סט, חמת ההערה הזו של יסוד אבא, וכל מה שדיברנו. השאלה ששואל כאן, מישהו עוד רוצה לשאול עוד דבר, השאלה הזו ששאלו כאן, אז אם כן, כדי לענות, נקשה עוד כמה קושיות ואז נענה תירוץ כללי. מה ששאל כאן רבי משה, שואל על מה שנקראת ההערה הזו יסוד אבא, אז תחזור על השאלה. כלום, אז מה כוונתך לשאול? טוב, טוב, שאלה טובה מאוד. אז כדי לענות על, אז הוא שואל מה העיר במרדכי לפני ומה העיר אחרי, מהו שורש נשמתו, קודם הגאולה, מה שורש נשמתו לאחר הגאולה, זו שאלה שדיברו בה הרבה הרבה מפרשים, שאלה טובה וחשובה. וכדי לענות עליה תירוץ, אז נקשה עוד קושייה. הארי הקדוש בתחילה, בשאר הכוונות, אומר דבר כזה. אומר ש...
מצד אחד הוא אומר שכל הגלות היו העולמות אחור באחור. כל ה-70 שנה. ואחר כך הוא אומר שבסוף ה-70, אז העולמות 70 שנה היו בבחינת אחור באחור. כי זה זמן הגלות. בגלות זה הבחינה של העולמות, עמידת העולמות. דבר נוסף אומר אריה הקדוש שבסוף ה-70 שנה היה הדורמיתא. לא ניכנס אם בסוף ה-70 שנה כי התחיל הדורמיתא, כל ה-70 שנה היה דורמיתא, יש בזה גם כמה לשונות באריה הקדוש, בין פה לבין פרי עץ חיים, וגם בנר שלום יש לו משמע שכל ה-70 שנה היה דורמיתא, בזה אנחנו לא נכנסים. אבל אם נגיד את הדברים כפשוטם, שכל ה-70 שנה היו העולמות אחור באחור, אחד, שתיים, שבסוף ה-70 שנה התחילה דורמיתא. שלוש, דבר נוסף שאומר האר"י הקדוש, שכל הזמן, כל הגלות, היו העולמות אחור באחור, חוץ משבתות וימים טובים. שבתות וימים טובים היו פנים בפנים. נשאלת השאלה, אם בשבתות היו העולמות פנים בפנים, וימים טובים, אז אם כל פעם שהם נהפכים לפנים בפנים, יש דורמיתא. אז אם כן, מה אומר האר"י הקדוש שהדורמיתא הייתה רק בסוף 70 שנה, ואז התעצם המן ואמר ישנו עם אחד, אלוקיהם של אלו ישן? למה התעצם המן והחליט לעשות כל מה שעשה? כי אמר בסוף ה-70 שנה שהתחילה דורמיתא בשביל הנסירה, אז אומר עכשיו לזמן הדורמיתא, עכשיו לזמן השינה. אבל אם בכל שבת היו העולמות פנים בפנים, כמו שאומר האר"י הקדוש כאן בשאר הכוונות, כל שבת ויום טוב, אז היה כל הזמן דורמיתות. מה כל כך המן התעורר בדורמיתא שהייתה בסוף 70 שנה? כל שבת, כדי שיחזרו העולמות לשבת פנים בפנים, יש דורמיתא. כל חג, כדי שיחזרו העולמות פנים בפנים, יש דורמיתא. מה המן התעצם דווקא בסוף ה-70 שנה? כי עכשיו יש דורמיתא. אתם מבינים השאלה? אתם מבינים השאלה? אנחנו חוזרים על השאלה. בגלות בבל, 70 שנה, העולמות היו אחור באחור. בסוף ה-70 שנה התחילה דורמיתא. התחלת הדורמיתא זה תחילת הפיכת העולמות פנים בפנים. זה גם דבר שצריך לדקדק בדברי האר"י הקדוש, שאומר שכשהתחילה הגאולה, התחילה דורמיתא. משמע דורמיתא היא חלק מהגאולה, כפי שדיברנו בשיעור הקודם, שהתגברות החושך זה תחילת האור, זה כבר גוף התחילת הגאולה. הזמן התעצם בסוף ה-70 שנה כי התחילה דורמיתא. ואז הוא אמר אלוהים של אלו ישן וכו'. אם אומר האר"י הקדוש שבכל שבת היו העולמות פנים בפנים ובכל מועד, בכל שבת היו העולמות חוץ משבתות, אומר האר"י הקדוש. אומר האר"י הקדוש. כי בכל זמן של הגלות עומדים זון אחור באחור כל ימי החול, לולא בשעות התפילה ושבתות וכיוצא בזה. אז אם כן, היה דורמיתא בכל שבת ובכל כיוצא בזה, כל יום בתפילה. למה דווקא המן התעורר בסוף ה-70 שנה? והתעצם לעשות כל מה שעשה. אז כאן צריך לתרץ מה שידוע מהרשש וכל ספרים קדושים שהבאנו כמה וכמה פעמים. יש סדר ימים ויש סדר זמנים. ביום ראשון, שני, שלישי של בריאת העולם יש בהם בחינות של רביעי, חמישי, שישי. וזה בבחינת ששת ימי בראשית של סדר ימים. וביום רביעי, אחרי שנתלו השם, נתלו המאורות, יש את הבחינה של רביעי, חמישי, שישי, כוללת ראשון, שני, שלישי של סדר זמנים. ובבחינת סדר ימים היה את הבחינות של אחור באחור, פנים בפנים, וכל העניינים האלו בשבתות וימים טובים. אבל בסדר זמנים כל הזמן היה בבחינת אחור באחור. אז ממילא, שורש נשמת מרדכי לפני הגאולה, לפני שעיר בו הערת מרדכי, מה שהאר"י הקדוש קורא הערה השלישית. אז עיר במרדכי הערת יסוד אבא של סדר ימים. כי אם לא היה את הבחינות של פנים בפנים, מה היה שורש נשמות ישראל? הרי מהזיווגים האלו של פנים בפנים, יש את שורשי הנשמות של כלל ישראל שנולדים בעולם.
אז ודאי שהיה עניינים של פנים ופנים, אבל כל זה היה בסדר ימים, וזה היה שורש מרדכי, הערת יסוד אבא של שורש מרדכי, לפני ההערה השלישית שמדברים עליה כאן, סוד של פורים. לאחר שהיה, על מה היה הדורמיטה וההיפוך של פנים בפנים, זה היה סדר זמנים. אז מרדכי קיבל נשמה חדשה שהיא מערת יסוד אבא של סדר זמנים. אתה מבין? אז אם כן, זה שורש מה ששאלתם. שורש נשמת מרדכי עד ההערה השלישית, עד נס פורים, הייתה הערת יסוד אבא של סדר ימים. ואחרי נס פורים, הערת יסוד אבא של סדר זמנים. חשבנו, צריכים לענות, אבל חשבנו בסדר, כתוב שהפנים הזאת נראה בשבתות וימים טובים. הוא אומר בשבתות. בימים טובים. הוא אומר בשבתות. לולא בשעות התפילה או בשבתות. אז מפה ראה שהשבתות זה בסדר ימים? כן, שבתות בסדר ימים. אז אם כן, זה דבר אחד. מישהו עוד רוצה לשאול? בכבוד. גם דיברנו בשיעור, אמת. זה מסביר באמת במחברת הקודש רבי נתן שפירא, שכל מה שיש בימי החול ובשבתות, בכל העניינים, חוץ מראש השנה, חמת שהדורמיתא היא קצרה מאוד, לא נופל בזה כל הבחינות האלה. קצר, זה, אין לזה תפיסה. כן, זה התירוץ, בכבוד. בסדר, כן, אבל דיברנו פעם את ההבחנות בזה. יש בזה הרבה עמקות, שיש הרבה, אם רוצים ללמוד העניין מה יותר ומה פחות, יש בזה הרבה עריכות וספרים הקדושים, יש בזה חילוקים במפרשים. פשטות שבפשטות, סדר ימים הוא גבוה מאוד, מחמת שהוא כנגד שלוש חסד גבוה תפארת. אבל בגלל שסדר ימים, בגלל שהוא גבוה ואנחנו נמוכים, לכן זה נשגב מאיתנו. אז כמה שזה גבוה, זה לא פועל בנו מספיק, מה שאין כן סדר זמנים, שזה יותר נמוך, זה פועל בנו יותר. אז זה אמר יהיה הקדוש, של סדר זמנים, ארובות השמיים נפתחו. אז נכון, שוב פעם, לעולם לא נקרא לזה ירד או עלה, רק לפי המציאות זה ירד או עלה. ואם המציאות של זמנים זה נקרא ארובות השמיים נפתחו, ונקרא זך יותר, לא משנה מה מסתתר. אם זה משתייך יותר לבני אדם להעיר בהם הסדר הזמנים, אז זה נקרא שאלה. יש אין ספור מדרגות שאין לנו בהם תפיסה, אבל כן, בגלל שאין לנו תפיסה, אז אין לנו שייכות. וברור לנו שהימים טובים הם יותר גבוהים מימות החול, כי זה המציאות שזה מאיר בנו יותר. אין לנו בזה תפיסה, אז אין לנו שייכות עם זה. בכבוד. טוב, אמרת טוב. בכבוד. אולי אני שואל, האם יש להגיד רמז מהגמרא, שהגמרא אומר שלא היה אדם שעמד כמועמד, לא היה אדם ש? שעמד בדלטורי על עם ישראל כמועמד. אחד מהדברים שאמר שמספיק הוא דווקא בשני ופי. מספיק? שכל השנה הם בטלים, שבת היום נסחר. אולי כמה אתה לומר ש... יפה מאוד, יפה מאוד. הוא אומר שאחד מהדלטוריה שהיה אומר אמן על ישראל, שעם ישראל כל הזמן הם בחגים, כל הזמן הם בטלים. איך הלשון אמר? כל הזמן הם בטלים. מה זה בטלים? בטלים זה בחינת שינה. אז הוא ידע, כפי שאומר אריה הקדוש של אמן, שהאסטרולוגוס גדול היה,
אז וידע שהבחינה של סדר זמנים בדורמיתא, אז זה מה שהוא בא לעורר, שהם בטלים מהחגים, כלומר, ההערה של הסדר זמנים היא בטלה, היא בשינה, היא בבחינת שינה. זה מה שהתכוונתם לומר. שין פי? שלי פי, שבת היום, פסח היום. כן. כי כבוד על מה שתמיד יש דורמיתא לפני שבת ולפני המועד. אז אולי זה מה שהחשוש לא הבין. למה דווקא עכשיו אתה רוצה לעשות... אתה אומר, עכשיו יש דורמיתא, יש תמיד דורמיתא. אז אומר, כן, תמיד יש דורמיתא רק מצד הימים. כאילו, לפני שבת ולפני, אבל עכשיו יש דורמיתא... שמצד הזמנים, יפה מאוד. זה, זה, זה מה שדיארנו דבריכם, יפה מאוד. זה, זה דבר טוב שאתם אומרים. מי שעוד רוצה לשאול על, על הלימודים של השאר הכוונות, חבוד. כל עניין של בירור האחור של העולמות, אחרי שמסיימים לבאר בבחינת האחור, כדי כל היפוך מאחור לפנים, דורש נסירה. וכשיש נסירה, יש דורמיתא. אז בשבת שיש פנים בפנים, ובשעות התפילה שב-18, יש את האיכות של פנים בפנים, אז קודם, שמתחיל האיכות של פנים בפנים, קודם יש את העבודה של האחור, בירור אחור, אחר כך יש נסירה בפנים, בפנים. וכשיש נסירה יש דורמיתא. גם דורמיתא בגמטריה מרדכי. דורמיתא בגמטריה מרדכי, שההערה של מרדכי באה הרי מהדורמיתא. כי רק בדורמיתא נצח עוד יסוד של אבא מירים במלכות. זה רמז יפה. גם נגיד דבר, בזמן הגלות של 70 שנה, כפי שדיברנו, יש לדון האם הדורמיתא הייתה כל ה-70 שנה, או רק בסוף ה-70 שנה. בגלות של 70 שנה, המצב של העולמות היו אחור ואחור, כפי שדיברנו, והדרגה של ה... של העולמות היו שהיה ה-10 ספירות של מלכות אחור באחור עם הזה, הם היו מהחזה של זה ולמטה, מה שאין כן בגאולה היו עמידת המלכות הייתה בכל הקומה של הזה, רק בזמן הגלות העמידה של המלכות כלפי הזה הייתה מהחזה ולמטה, והאיר בהערה של 4 ראשונות. יש בזה כמה וכמה דרגות, איפה עומדת המלכות, יש בזה בעצם 6-7 דרגות של עמידת המלכות. 3 דרגות המלכות, יש לפעמים, למשל בחורבן בית המקדש, ירדה להיות נקודה מתחת היסוד. בבניין בית המקדש, היא עלתה לבחינת, בבניין בית המקדש היה לה עלייה גדול. בבניין בית המקדש בגאולה, היא הייתה פנים בפנים עם הזה. אחרי שנחרב בית המקדש, בגלות של 70 שנה, אז היא הייתה בבחינה מהחזה ולמטה 10 ספירות, והאירו בה 4 הראשונות. בגלות של 70 שנה, היא הייתה גם כן מהחזה ולמטה, והאירו בה 4 הראשונות.
כלומר, המצב של הגלות של 70 שנה היא הייתה כמו המצב של גאולת ישראל ממצרים. בגאולה ממצרים, המלכות הייתה בבחינה הזו, בפסח, המלכות בבחינה הזו של, לאחר הפסח, הכוונה, לאחר גאולת מצרים, המלכות הייתה בבחינה של מהחזה ולמטה, והיו בה ארבע ראשונות. אז אם כן, יש פה מצב כזה, שהמצב של עם ישראל בגלות של 70 שנה שווה למצב של הגאולה ממצרים. שהמלכות עומדת אחור באחור בדרגה גבוהה של מהחזה ולמטה ומאיר בארבע ראשונות. ואם זה מצב המלכות בגלות של 70 שנה, אז לכאורה זה מצב שהוא טוב מאוד. היום בזמננו, כדי להעמיד המלכות אחור באחור עם הערה של ארבע ראשונות, צריך להתפלל כל התפילה בכוונה, וצריך להיות השתדלויות גדולות. כלומר, המצב של הגלות של 70 שנה הוא היה טוב לכאורה. למה זה נקרא כזה גלות קשה? זו שאלה ששואלים המפרשים ואומרים שמחמת שבבניין בית המקדש שהיו המלכות עומדת פנים בפנים בקומה שלמה עם עזה, אז אחר כך אמנם הייתה ירידה שהירידה היא גם גבוהה, אבל ביחס לבניין בית המקדש זה נחשב ירידה גדולה. ועוד כהנה וכהנה, צריך לבאר הלימודים של שאר הכוונות בפירושים, שיותר, ציפינו שיותר יישאל שאלות. אז אם ירצה השם, ניגע מחר בדברים שונים בסייעתא דשמיא. ואם בכל זאת הציבור יתעורר על מה שנלמד עד כאן, אז נשתדל עוד לפרט לפרטי פרטים את השיעור הקודם. מכין שאלה את השיעור הבא, בבית השם. בצד השם יברך. בכבוד. דבר שמה שהרבים אמרו בחנוכה, שחנוכה מבחינת פול, ופול מבחינת נצח. והגיע הרבה דברים האלה שקוראים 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 חינם, הערב ופול מנצח. שמה? איפה רואים שקוראים שקוראים שייכות בנצח? הרבה דברים האלה שקוראים. אם יצא השם, אנחנו נענה לזה בשיעור אחר, בסייעתא דשמיא. השם יתברך שנזכה עד פורים, שתהיה ערוכה לכולם, ההארה של פורים, שאין למעלה ממנה, שאין כדוגמתה. אם יצא השם, ישתדל עוד לעסוק בעניינים האלו, גם בהלכה מעט, וגם המשך הלימודים האלו.